סרטון זה עוסק באפשרות הבחירה של קריאת כרטיסי האשראי במסוף EMV. עסק שפותח מסוף EMV יכול לבחור בין שתי שיטות להעברת הכרטיס המגנטי בקורא החכם. הבחירה היא בין קריאה של הפס המגנטי או קריאה חכמה של השבב בצירוף להקלדת קוד סודי. קיימים כרטיסי אשראי שניתן להעביר בשיטת קונטקטלס. בעתיד, תגיע הוראה מבנק ישראל שתחייב את כל בתי העסק בישראל לעבוד בתצורה של EMV מלא. בעת הפקת קבלת אשראי, המערכת מבקשת לקרוא את כרטיס האשראי רק לאחר שמקלידים את סכום העסקה, שיטת התשלום, רגיל, תשלומים, קרדיט וכו', ואם מעוניינים, גם את שאר הנתונים המופיעים בצד שמאל של המסך, פרטים, מספר טלפון ותעודת זהות. לסיום, מקליקים על כפתור המשך, ומקליקים על כפתור הפקת קבלה. על המסך תופיע ההודעה, קליטת כרטיס אשראי באמצעות מכשיר פינפד. אם המסוף מוגדר לעבודה עם קריאה חכמה של השבב, תופיע על מסך המכשיר ההודעה חיוב, הכנס כרטיס. מכניסים את הכרטיס לפתח המתאים, כאשר השבב פונה כלפי מעלה, על המסך יופיע סכום החיוב. לוחצים על הכפתור הירוק לאישור, כאשר מופיעה המילה קוד סודי על המסך, יש להקיש את הקוד הסודי, ואז יש לאשר על ידי לחיצה על הכפתור הירוק. המערכת תעבור אוטומטית לבקש אישור לעסקה מחברת האשראי. אם יתקבל האישור, תופיע על מסך המכשיר ההודעה, העסקה אושרה, אסר כרטיס. הקבלה תודפס בצירוף לספח החתימה,